אני מרגישה שאני חייבת לכם. אז ההרצאה שלי היא לא תהיה כבדה אינטלקטואלית. היא תהיה קצת, תדרוש איזה שם תעצומות רגש. כי זאת היא מרינה אברמוביץ'. אני רק רוצה ככה להיות בתמונה. מי מכיר את מרינה אברמוביץ' רק שירים יד? על הכיפה, כמעט רוב ה... רוב החבר'ה. למה זה לא זז? העכבר לא זז? זז. רגע, בוא תהיה פה. תהיה פה. אוקיי. איפה מצגת? אוקיי, זאת ההרצאה שלי, מרינה אברמוביץ', ממיתה ומעוררת, ממיתה ומעוררת. הדבר המדהים, ובגלל זה בחרתי את מרינה אברמוביץ', שהיא עוברת תהליך מדהים ב-30 שנה שהיא יוצרת. ואנחנו נראה כאן את התהליך שהיא עוברת. אתם יודעים, אחד הדברים שקשים לי זה שאומנים עושים את העבודה שלהם ואחר כך באים כל הפרשנים וכל החכמולוגים שאני נמצאת בתוכם. כותבים על זה ספרים, מאמרים וכו' וכו'. אני הזמנתי את מרינה אברמוביץ' תדבר את עצמה. והיא יודעת לדבר את עצמה. מדויקת, חכמה, לא מתביישת ונועזת. ואני מאמינה לה. איפה אנחנו? איפה הוא? איפה המקלדת? גידי, איפה אתה? הנה. אוקיי, זה. לא, לא, הקודם. רק אחד. אחד. זה שלוש. זהו. אוקיי. אני כן אפתח בספרו מקורו של מעשה האומנות של היידיגר. קשה להקשיב להיידיגר, שכתב את הספר שלו ב-1936, בלי שבראש שלנו יש את חנה ארנט, ויש לנו דיונים על הרוע. אבל בכל אופן, בוא נשאר בחלק המלבב שלו, של היידיגר. האומנות היא אירוע של אמת. האומנות היא חשיפת האמת של הישותי. חשיפתה איננה גילוי של מהות נסתרת, אלא היא האמת המוסתרת. אמת שחשיפתה היא בו בעת הימנעות מחשיפה. זו האמת של הישותי שזקוקה להיחשף במלוא הסתרתה. אנחנו נראה את מרינה אברמוביץ' בטד, שלושה קטעים של טד, שהיא מדברת על עצמה ועל העבודות שלה, ואנחנו נראה את התהליך המופלא שהיא עוברת, מאיזשהו מקום, נקרא לו היפגעותי, למקום שהיא יוצרת לעצמה מסכת מוות, אבל היא חדה, והיא יודעת שאין שום משמעות לעבודה שלה, אם היא לא מצולמת. כי כמה אפשר לעשות מיצגים? פעם אחת עושים מיצג, בפרט מיצג כזה שפוגע בגוף. אבל היא מצלמת, והיא מצלמת את זה כמו שהיא יודעת שיצלמו, וזה מופץ בכל העולם. דבר נוסף שמפתיע אותי זה שכל כנס שאנחנו עושים פה כל שנה, פתאום באותה שנה יוצאים שפע ספרים או מתורגמים על הנושא. והשנה כאילו יש איזה הד בעולם שמתעסק עם חומר מסוים. הד שלא אני קובעת אותו, אני כנראה אבל כן קצת קשובה לו. ויצאו שלושה ספרים השנה, תורגמו לעברית, שמתעסקים במרינה אברמוביץ', אחד רומן. השני, למה הם עושים את זה? פגיעה עצמית באומנות גוף רדיקלית. מי שירצה הספרים פה בהפסקה. והשלישי של רות גולן בהוצאת רסלינג, פסיכואנליזה וחוויית האומנות. ספר שנכתב בעברית.
אז בואו נתמסר למרינה. Now, let's go back in time. It's 1974. There is the gallery somewhere in the world. And there is a young girl, age 23, standing in the middle of the space. In the front of her is a table. On the table, there are 76 objects for pleasure and for the pain. Some of objects are a glass of water, a coat, a shoe, a rose, but also the knife, the razor blade, the hammer, and the pistol with one bullet. There is instructions which says, I'm an object. You can use everything on the table on me. I'm taking all responsibility, even killing me. And the time is 6 hours. The beginning of this performance was easy. People will give me a glass of water to drink. They give me a rose. But after, very soon, there was a man take the scissor and cut my clothes. And then they will take the thorns of the rose and stick in my stomach. Somebody take a razor blade and cut my neck and drink the blood. And I still have the scarf. The women will tell the man what to do. And the man didn't rape me because it was just a normal opening and there was art public and there with their wives. They carry me around and put on the table and put a knife between my legs. And somebody took the pistol and put a bullet and put against my temple. And another person take the pistol and they start fight. And after 6 hours was finished, I start walking towards the public. I was a mess. I was half naked. I was full of blood and tears was running in my face. And everybody escaped. They just ran away. They could not confront myself with myself as a normal human being. And then, what happened is I went to the hotel. It was at 2 in the morning. And I looked myself in the mirror. And I had a piece of gray hair. All right, please take your blindfolds. Welcome to the performance world. First of all, let's explain what is the performance. So many artists, so many different explanations, but my explanation of performance is very simple. Performance is mental and physical construction that performer make in a specific time, in a space, in the front of audience, and then energy dialogue happen. The audience and the performer make the piece together. And the difference between performance and theater is huge. In the theater, the knife is not a knife, and the blood is just ketchup. In the performance, the blood is the material, and the razor blade or knife is the tool. It's all about being there in the real time, and you can't rehearse performance because you can't do many of these times things twice, ever. Which is very important, the performance is, you know, all the human beings are always afraid for very simple things. We are afraid of suffering, we are afraid of pain, we are afraid of mortality.
So what I'm doing, I'm staging this kind of fears in the front of audience. I'm using your energy. And with this energy, I can go and push my body as far as I can. And then I liberate myself from these fears. תעביר את זה לבאה. לבאה, כן. בדיוק. הנדריקס. הנדריקס? מכירים את הנדריקס? חבר'ה, תתעוררו. הנדריקס מתופף? לא. לא הנדריקס זה. אוקיי, נכון, סליחה, גיטרה, סליחה, איך, נכון, גיטרה, זה מההתרגשות שלי. אני מדברת על הנדריקס הפסיכולוג, על הנדריקס המטפל הזוגי, שהמציא, הברי, יצר את השיטת אימגו, שהרבה מאוד מטפלים, זוגיים מטפלים בה בארץ, שאני גם למדתי אותה לפני יותר מ-20 שנה, ומשתמשת בה בטיפולים ובקליניקה שלי עד היום. עכשיו, כשנתתי את ההרצאה הזאת בפני איזשהו עלם חמודות, אז הוא אמר לי, זה לא נכון לגבי כל הזוגות מה שאת הולכת להגיד. אז אוקיי, אז אמרתי לו, בסדר, אז רק הניסויים הראשונים, או רק החבר הראשון. אז הוא אומר, לא, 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 גם זה לא. אז בסדר, אז אני מדייק את עצמי, אני מדברת רק על זוגות שמגיעים לטיפול, אוקיי? בסדר? מי שרוצה להרחיב את זה, שירחיב את זה, במילא אתם עושים את הבדיקה שלכם בראש. על פי טענתו של הנדריקס, ואני אגיד את זה מאוד פשוט, אז הוא יסלח לי, כשאנחנו מגיעים לטיפול, כשאנחנו בוחרים את הבן זוג שלנו, אנחנו בעצם בוחרים את הדמות המשמעותית שהייתה לנו בחיינו. זאת אומרת, זה לאו דווקא, אני צריכה לעמוד פה, זה בסדר שעמדתי פה? זה לאו דווקא, מה? לא? זה לאו דווקא, אנחנו בוחרים את הדמות המשמעותית שהייתה לנו בחיינו. זאת אומרת, אני יכולה לבחור את אימא, לאו דווקא מהמין השני, כי אנחנו כאילו בפחות חברה פטריארכלית. אז אני יכולה, אם הדמות המשמעותית לי בחיי הייתה אימי, אז אני אבחר את אימי, אבל את הדמות שיש לי איתה unfinished business, דמות שיש לי איתה חלקים לא פתורים. אז אני חוזרת על עצמי, אנחנו בוחרים בן זוג, שהוא יש בו את התכונות של ה-unfinished business בדמות המשמעותית שגידלה אותי, או שחוויתי אותה בילדותי. אתם יודעים, לכאורה זה פסימי, כי אם אמי הקטה אותי, אז מה, אני אקח בן זוג מכה? לא, לא לעניין. לא? אבל, מה? לא לעניין. אבל בעצם זה מאפשר לי, על פי הנדריקס, לשחזר את אירועי הילדות שלי תוך קשר אינטימי איתו ולעשות שם תיקון. גם תיקון בזוגיות וגם תיקון בחוויה האישית שלי לעצמי. זה מה שמרינה אברמוביץ' עושה. וזה, תסלחו לי רגע, גם מה שעושים בטיפול טוב, משחזרים אירועי ילדות, אפילו אם אנחנו לא מדברים שזה הילדות, זה עכשיו. אבל בעצם אנחנו מעלים אותם, אנחנו עושים להם תיקון, או עושים להם בצילום, בפוטותרפיה עושים להם מסכת מוות, ואז משילים אותה ומתעורר אור חדש. אז אנחנו נראה עכשיו את הקטע השני. אפשר לחבות האור בבקשה? נכון, נכון. אוקיי, זה העסק הזה היה בוונציה, קיץ, הביאנאלה, חם, רותח, מריח. ניסים מסס, תודה רבה. One very important piece I made in those days, it was Balkan Baroque. And this was the time of the Balkan Wars.
And I wanted to create some very strong charismatic image, something that can serve for any war, any time, because Balkan war now is finished, but there's always some war somewhere. So here I'm washing 2,500 big, big cow bloody bones. You can't wash the blood. You never can wash shame of the wars. So I'm washing these 6 hours, 6 days, and worms are coming on these bones and becoming possible, an unbearable smell. But then something stays in the memory. I want to show you the one who really changed my life. And this was the performance in MoMA, which just recently I made. This performance, when I said to the curator, I was just going to sit at the chair, and there would be empty chair in the front, and anybody from the public can come and sit as long as they want. The curator said to me, that's ridiculous. You know, this is New York. This chair will be empty. Nobody have time to sit in the front of you. But I sit 3 months, and I sit every day 8 hours, the opening of the museum, and 10 hours on Friday, when the museum is open, 10 hours, and I never move, and I remove the table, and I'm still sitting. And this changed everything. This performance, maybe 10 or 15 years ago, would not happen. But the need of people to actually experience something different. The public was not anymore the group. Relation was one-to-one. I was watching these people. They would come and sit in front of me, but they have to wait for an hours and hours to get to this position. And finally, they sit. And what happened? They are observed by other people. They are photographed. They are filmed by the camera. They are observed by me. And they are nowhere to escape except in themselves. And that makes a difference. There was so much pain and loneliness. There's so much incredible things when you look in somebody else's eyes. Because in the gaze, without total stranger, that you never even say one word, everything happened. And I understood when I stood up from that chair after 3 months, I'm not the same anymore. And I understood that I have a very strong mission, that I have to communicate this experience to everybody. כן, נשים את השלישי. אוקיי. וזה בדיוק מה שאנחנו, מה שאנחנו עושים בפוטותרפיה ובווידאותרפיה. משחזרים את ה-unfinished business בחיינו. אזורים, חלקים מדממים, חלקים מוארים, חלקים מזמינים. מנכיחים אותם בעזרת העדשה מולנו, כראי, כמראה. זה לא מספיק לדבר בפוטותרפיה על נראות פסיכולוגית, על כל המשתומע ממנה, בעיניי. מתבוננים בהוויה הבינזוגית הבובריאנית שמתרחשת בין אני אתה לאני אני, ומעוררים את כוחות הריפוי שבאנו לקשר טוב עם עצמנו, עם הזולת, עם בן זוגנו, עם ילדינו ונכדינו. נכדינו. זוהי מסכת מוות שמתארטלת מעצמה בעת הריפוי, בעת ההחלמה. היא מומסת, היא משתנה, היא נמוגה, היא מתעדה. מרינה אברמוביץ' עושה אותו הדבר. היא ממיתה את גופה, זה היה לפני 30 שנה. חורצת גורלות וסכינים ומתעוררת לריפוי ולחיים חדשים. שוב תהליך שנמשך הרבה מאוד שנים. פגיעה מאוד, יוצרת אמון וקשר. מייצגים שכולם מצולמים ומונחחים דרך העדשה. אגב, התורים במומה, לראות את העיניים של מרינה אברמוביץ' של השם זה, היו התורים הכי גדולים בניו יורק שאי פעם היו בכניסה למוזיאון. אנחנו נראה עכשיו את הקטע האחרון. אני בחרתי פשוט להדגיש כל פעם ובצהוב. זה דווקא הבחירה של ניסים, במה זה מתעסק, על אמון וקשר, וכאן היא מרחיבה את המנעד. I think failure is important, because if you go, if you experiment, you can fail.
If you don't go into that area and you don't fail, you are actually repeating yourself over and over again. And I think that the human being right now needs a change. And the only change to be made is a personal level change. You have to make a change on yourself, because the only way to change consciousness and to change the world around us is to start with yourself. It's so easy to criticize how it's different the things in the world and they're not right. And this, the governments are corrupted and is hunger in the world and is wars and killing. But what we do on the personal level, what is our contribution to this whole thing? רות גולן, פסיכואנליטיקאית ומשוררת בספרה חלל, חלום, חלון, שיצא השנה, 2019, כותבת. עבור מוריס מרלו פונטי, ההוויה אינה נמצאת בעומק, אלא בחלל. מה שאני קורא לו עומק, איננו מאומה. לחלופין, העומק הוא לקיחתי חלק בהוויה, שאינה מוגבלת, וקודם כל בהוויה של חלל מעבר לכל נקודת מבט מסוימת. אנחנו, כשאנחנו מצלמים אובייקט, אנחנו בחלל. חייב להיות חלל ביני לבינו. גם עבור לקאן, ההוויה אינה נמצאת בעומק ואינה מייצגת את המשמעות הנסתרת של הדברים, אלא היא יותר כמו אור שמופיע מהחלל דרך החלון. עבורנו, החלון הוא חלון עדשת המצלמה, שדרכו נכנס האור, ואז היא, ההוויה, מופיעה כהתענגות. אני לא ארחיב מה זה התענגות, כי כבר דיברתי על זה בכנסים הקודמים. ההתענגות ממוקמת מחוץ למשמעות שמייצגת השפה, אך כן כהתענגות גופנית, המרפררת לשפת האומנות, על פי הסימנים שהיא שולחת. תודה לך, מרינה אברמוביץ', שגופך הפצוע היה למסכת מוות, המושלת לאט לאט כנשל הנחש, לכדי הוויה מעוררת, חדשה, טריה ונטולת הדר. התעוררות המובילה אותנו לקשר בין אישי ואישי, מפרה ופורה. תודה רבה. אני אשמח, לפני שהולכים, לתגובות. מי שצריך לצאת, הכל בסדר. תקרבי את המיקרופון, כן. ההקשר שלה, של המקום שבו היא גדלה, החיים שלה, ההורים ספציפיים שהיו לה, שבעצם היא עושה את התיקון האישי שלה, הוא אומנם אומני, והוא מדבר לכולנו, אבל יש פה גם אלמנט של ריפוי עצמי שהיא עושה. אז מה את בעצם שואלת? אני רוצה שתתייחסי. ושני הדברים האלה, לנושא של, של מה שהיא עושה, לא כהסתכלות חיצונית, אלא של מה שהיא עושה גם כאומנית וגם כאומנית שמתקשרת איתנו עם בני האדם, שמבינים אותה, שחווים את החוויות האוניברסליות שלנו. בעיניי מרינה אברמוביץ', מה שהיא עושה לעצמה זה וידאותרפיה או פוטותרפיה. כמו הרבה מהסטודנטים שלנו, ואלה שעושים פוטותרפיה בעצמה לאנשים אחרים.
אנחנו בעצם מצלמים. עכשיו, כשאנחנו מצלמים או בווידאו או בסטילס, מה אנחנו מצלמים? פרח? על הכיפק, אני בעד לצלם פרחים. מייפל טופ, צילם פרחים, שיהיה בריא, מי שמכיר את מייפל טופ. אבל בעצם אנחנו עושים שם איזשהו שחזור מאוד עמוק של ההוויה שלנו. כאשר הצילום הראשוני, הקליק הראשוני, הוא רק הגירוי הראשוני, אחר כך אנחנו או מעבדים את זה, ומי כמוך יודע נועה. לאיזה ממדים הגעת עם האינדיגו שלך, עם הכחול שלך, עם הנוירונים במוח שלך, ושל, אני לא מזלזלת, אני מאדירה, אני עושה האדרה בעודה חיה. אז בעצם זה מה שאנחנו עושים. עכשיו, מרינה אברמוביץ', היא גדלה בבית קשה מאוד, ביוגוסלביה של אז, לפני עוד ההתפרקות שלה, עם אבא גנרל כזה, ועם המורדת משם, והם התעללו בה, ההורים התעללו בה, ואז היא העלתה את כל הנושא של ההתעללות, והיא עשתה את זה על גופה. אני חושבת שהיא פשוט מאוד אמיצה, שהיא, זה לא שאני שולחת את כולם לעשות את זה, אני לא חושבת שאני הייתי לוקחת סכין וחורצת את גופי, מצלמת בשביל התרגיל שהמורה שלי נתנה לי בפוטותרפיה או בווידאותרפיה. אני לא הייתי עושה את זה, אבל המציאות עושה לי את זה. לי, לענת. אני יודעת בדיוק שאני מכינה ארוחה, ויש פה עדים, שאני כשאני במצב רגשי X, האצבעות שלי לא נחתכות, וכשאני במצב רגשי Y, מה זה, אני גומרת את לבשל את הארוחה עם מה זה חתכים מיום שבת האחרון. ואז אני, זה לא באופן מודע, אני לא מרינה אברמוביץ' שלקחה ועמדה ועשתה את זה מול הקהל, אבל אני נחתכת, וגם אתם. אני בטוחה, אז אם לא עם הסכין הקטן, עם איזו תאונת דרכים קלה. ואם לא, אז עם איזושהי שחיקה עקומה של הגוף. יש פה הרבה שחוקים פה בקהל, אני מכירה הרבה מהאנשים פה, שהתעקם להם משהו בדרך. אני חושבת אבל שצריך להסתכל על זה ביושר, אמיתי. והמצלמה, כן, היא נוכחת. חביבה פדיה דיברה שיש תמיד מראת משנה באמצע. זה נורא יפה. אני יכולה להגיד לה, חביבה, במצלמות החדשות זה אנחנו מירלס. זה עולה עוד 3,000 שח למצלמה. אנחנו מירלס. אין שם את העדשה באמצע. אבל אני חושבת שזה מטאפורי שאין את העדשה באמצע. כי אנחנו היום, זה החלק הטוב של העולם. אנחנו מתקשרים עם עצמנו יותר בישירות. מאשר פעם שהיינו צריכים מצלמות משנה. אז אני לא מציעה שאנחנו נהיה מרינה אברמוביץ', אבל אני כן מזמינה אותנו וגם אותי דרך אגב לאומץ הזה ולעמוד בלי מסכות. אישה בת 70, לא חושבת שזה הבוטוקס עושה אותה ככה. מי שעושה אותה ככה זה התהליך שהיא עברה בחיים שלה, היא מזמינה אותה ואנחנו מזמינה אותנו. עוד מישהו? בסדר, נועה? כן, יש לי שאלה. כן, אז רגע, רק תקחי את זה, למרות שאני יודעת, יפה, שהקול שלך פעמונים. כן. היי. למעלה, תדלי את הצ'ופצ'יק למעלה. האם לדעתך יכולה להיות אומנות ללא סבל? זו שאלה מעולה. את יודעת, אני הסתכלתי על העבודה של סמר, פה שהיא הראתה, ואני ראיתי את הסרט שלה כמה פעמים, בעיניי זה אומנות מה שהיא עשתה, למרות שזה היה בווידאותרפיה, אבל יש הרבה השקות. כשאנחנו נוגעים בעומק, זה אותו מקום, האומנות והתרפיה למיניה. והסתכלתי, הפעם הראשונה שהסתכלתי בזה, הסתכלתי ככה. הפעם השנייה שהסתכלתי בזה, הסתכלתי כפסיכולוגית שלה, כמישהו שרוצה לעזור לה לעבור תהליך מהמקום שנמצאת הלא פשוט. הפעם השלישית שראיתי את הסרט שלה, הסתכלתי עליו אך ורק מהמקום של הביוטי. אתם זוכרים את הסרט של סמר? מהפרזיות, איזה ריח היה ראיתם פרזיות שם? היא הביאה פרזיות ולוונדר, פשוט לא רציתי לנתח את הסרט, רציתי לתת לו פרזיות ולוונדר. הפרזיות והלוונדר האלה הם הרוח שלה, הריח הזה שהיה בסרט זה הרוח שלה.
אז האם את שואלת, האם יכולה להיות אומנות בלי סבל? בעיניי, כרגע, כי יכול להיות, את יודעת, שעוד כמה שנים יהיה לי תשובה אחרת, עם התהליך שאני עוברת, הסבל הוא איזשהו מקום שהוא מותמר. הוא מותמר באנרגיה גבוהה יותר. אני יודעת שהתמרה זה מונח רוחני. הוא מותמר לאנרגיה גבוהה יותר. ככל שאנחנו עושים את ההתמרה של הסבל יותר מהר, יותר קרוב לזמן אמת, למקום גבוה יותר, אנחנו נשארים עם האומנות, אנחנו נשארים עם הביוטי, ואנחנו פחות נשארים עם הסבל. זאת אומרת, אם אני צריכה לצטט את עצמי, ככל שהסבל יהיה יותר קצר בזמן, כדי שההתמרה שלו, השינוי, הטרנספורמציה, יהיה יותר קרוב אליו, טוב יותר. כן? אם אנחנו לוקחים סבל שהיה בילדות, אונס או whatever, ואנחנו הרבה נתקלים בזה, גילוי עריות, בצורה כזאת, בצורה אחרת, הרבה זמן עבר מאז שעשינו את עבודת התמרה. אז אני מקווה שהתייחסתי ל... אני לא חושבת שיש עולם בלי סבל. זה לא יכול להיות קיים. אבל למרות שאני מאורה מאוד בבודהיזם כבר 30 שנה, אני לא מגדירה את עצמי בודהיסטית. אני חושבת שהמקום הזה של ההתמרה, למשל בפוטותרפיה, הוא ברכה גדולה. אז אני מזמינה אותה... אני הייתי יפה. מה? כן, כן, הדיאלוג ימשיך. אני מזמינה אתכם גם להפסקה כמובן, גם להיכנס לראות את הסרטים, גם לראות את התערוכה, ואחר כך אתם תעברו לחדרים האישיים, ששם תראו תהליך אישי, אז יהיה דיאלוג יותר אינטימי, אישי, עם סטודנטים שלנו. אז להתראות אחר כך בהרצאה של פסי גירש.